ידידי, מוטי, דוקטור מוטי קדר. על הנושא הזה של האם הגדרת היהדות של אדם היא עניין אובייקטיבי, חיצוני, או האם היא עניין סובייקטיבי, אישי, הנתון לכל אחד ואחד. אני רוצה לתת לך דוגמה מאוד פשוטה, אבל היא דוגמה מפורסמת. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, בחוויית צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס, המתפכחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל לימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו שהם לא יודעים. הצטרפו היום. הארכיבישופ של פריז, בין 1900... לוס טיג'ש היה יהודי בצעירותו. בין 1981 ו-2006, עד שהתפטר ולאחר מכן מת, נולד כיהודי בשם אהרון לוס טיג'ר. בגיל 14, בשנת 40, הוא התנצר, נהיה קתולי. אביו ניסה למנוע את זה, אבל זה לא הלך. הוא עשה את זה מתוך רצון, והפך, עלה במעלות הכנסייה, עד שהוא היה אפילו מועמד. מועמד להיות אפיפיור. להיות אפיפיור. והוא לא היה, מפני שהוא היה, כבר היה לו הסרטן, והוא הוריד את עצמו מהרשימה. אבל, במהלך חייו, שהוא היה איש מרכזי בכנסייה הקתולית הגדולה של צרפת. הוא היה נציג של היהודים שם. הוא גם אמר קדיש על אמו, כשהיא נפטרה בבית כנסת. בן דודו, ארנון לוסטיגר, הישראלי, אמר קדיש בהלוויה שלו על בסיס בקשתו של הארכיבישופ לוסטיגר. זאת אומרת, האם הגדרתו, והרב לאו שהיה אז הרב הראשי למדינה, מצד אחד יצא שצף קצף כנגד כל מיני עניינים שקשורים אליו, אומר מה, זה יהדות זה? לעומת זאת, הוא אמר פעם במילתא דבדיחותא, ש... אם יהיו תשעה יהודים ויבוא הארכיבישופ של... לפי הלכה מותר לצרף אותו. אפשר לצרף אותו, למה? כי ישראל שחטא, אף על פי שחטא, ישראל הוא. זאת אומרת, ההגדרה, האם הוא יהודי או לא יהודי, הוא עצמו הגדיר את עצמו כיהודי נוצרי. האחרים התייחסו אליו, הנוצרים התייחסו אליו כנוצרי. יהודים, לא יודע, כל אחד התייחס אליו איך שהוא. לא, התייחסו אליו כנוצרי. בפועל כנוצרי, אבל זה שהוא אמר קדיש על אמא שלו וביקש לומר עליו קדיש בהלווייתו הנוצרית, זה אומר שהבן אדם לך תדע איפה הוא היה, על המיקום, איפה למקם את עצמו, הן מבחינה סובייקטיבית אישית ומבחינה אובייקטיבית חיצונית. וזה איזושהי הערה, כי הגדרת יהודי, בסופו של דבר, אם אדם הוא לא practicing Jew, מה שנקרא באנגלית, אם הוא לא יהודי שהולך לבית כנסת ושותף בחיי הקהילה, מניח תפילין, שומר שבת, שומר כשרות, אם הוא לא פרקטיסים, אם הוא לא מבצע את יהדותו בפועל, אז קורה לו מה שקרה למיליונים של יהודים בארצות הברית. בעבר, כשאני הייתי ילד, כשאנחנו היינו ילדים, דיברו על 6 מיליון יהודים שחיים בארצות הברית. היום, יהודים על פי ההלכה בארצות הברית, אולי 2 מיליון. לא, המספרים לא נכונים, לא זה מה שמוסכם עליך שהפרופסור דלה פרגולה, תן לי, מוסכם עליך שהפרופסור דלה פרגולה גדול הדמוגרפים היהודים החי היום. מכון פיו שמדבר. מכון פיו מדבר על 6-7 מיליון יהודים, אני מכיר את הנתונים, ומי החוקר הראשי, רגע, ומי החוקר, מי שני החוקרים הראשיים שלו, דוד פסיג ודלה פרגולה, שעושים יחד את המחקרים. השאלה, זה לא נכון. איך אתה מגדיר יהודי? מוטי. האם יש אבא שלו יהודי ואמא שלו לא? אז בוא ניכנס לסוגיה ונעצור. יש לך כנסייה שנקראת Jews for Jesus. עזוב. האם הם יהודים או לא יהודים? אוקיי, זה, באמריקה היום אתה יכול להגדיר את עצמך מה שאתה רוצה. כל אחד יכול, גם פה, יכול להגדיר כל אחד את עצמו משהו. עזוב הגדרה עצמית. מוטי, אני רוצה להגיד שיהודי, בגלל שהוא נולד יהודי, הוא נולד בשביל יהודי. דוקטור קדר, אני לא... אתה יודע, יש בבדיחותה הגדרה חדשה, מי הוא יהודי, מי שהנכדים שלו יהיו יהודים. טוב, נו. שמע, על פי זה טראמפ הוא יהודי. הדוקטור הנכבד קדר, אני רוצה לגשת עכשיו בקצרה מאוד לנושא הזה, ולהזמין אותך לכאן לשיחה ממש על הנושא הזה, ולא מחכים לנושאים אחרים. אני רוצה לראות לך רק את הגבולות של הגזרה הזו, שהם כל כך מסובכים ומחייבים עברה. בוא נעשה את זה כאן ליד השולחן הזה. שמע, קודם כל, במהלך ההיסטוריה של העם היהודי,
אז היו גבולות, והגבולות היו די ברורים, לא די, היו ברורים מאוד. למה? כי לא הייתה מציאות של חיים מחוץ ליהדות. או שהייתה, מוטי, תן לי, לא הפרעתי. או שהיו בתוך העם היהודי, ואז חלק מהחיים בתוך העם היהודי, זה הפרקטיקה, החיים הדתיים למיניהם, לא היה משהו אחר. ועד לסופה של המאה ה-18 לא הייתה מציאות של יהודים שחיים מחוץ ליהדות. נפתחו אז השערים, אני לא עושה את ההרצאה הארוכה, וקרה מה שקרה, והתפתחו יהודים גם כן, שהם אינם שומרי תורה ומצוות, אחר כך הם ימצאו לעצמם כל מיני דעות אחרות, הצמיחו את הרפורמים, מאוחר יותר את הקונסרבטיבים, כל מיני זרמים. יש 9 זהויות יהודיות חדשות שכולן צומחות במאה ה-19. וכאן עולה סוגיה פנטסטית, איפה הגבולות של העם היהודי? אז אני אומר, אני לא רוצה להאריך מדי, אתה דיברת על תחום אחד ואני אקרא לו התחום הסובייקטיבי, וישנו התחום האובייקטיבי גם עליו דיברת, והנה אנחנו עושים סדר. כלומר, מרחב ההזדהות הפנימית, נניח לוסטיג'ה, והמרחב הפורמלי, ההגדרתי, יהודי, בין להם יהודי, הנקודה השלום, ואין שום דרך אחרת להצטרף לעם היהודי. כמובן, אז זה ההלכה, אז אני חוזר לעולמה של ההלכה. עד כאן גבולות הגזרה. לוסטיג'ה. קודם כל, בהתבוננות שלי, כמובן, מבחינת ההזדהות הפנימית שלו, אפשר להגיד, כן, שמע, יהודי חם, אפילו קדיש על מיטתו, ולפי הלכה, לא, הוא כמובן צדק, ראית, גם אני אמרתי את זה. אבל אני בהתייחסי לאדם הזה, אני קודם כל רוצה לדעת את העולם הסובייקטיבי. ואם אדם יליד אם להם יהודיה, ואיננו משייך את עצמו בשום מובן, בשום מובן, לעם היהודי, אני אינני יודע להגיד, אני אומר את זה בעדינות, אינני יודע להגיד במה הוא כן יהודי. אם בתודעתו, בשיותו הסובייקטיבית, הוא איננו רואה את עצמו יהודי, אני לא יודע במה כן. לגבי מומרים, אומר מילה אחת ונעזוב את הנושא הזה. וזה רק ההתחלה של דיון שנעשה אותו בשמחה מוטי. לגבי המומרים, אני מתייחס למומרים כאויבים אישים שלי. גם לוסטיג'ה, תופתע, וגם יהודי אחר שאני מאוד מאוד אוהב אותו, שהתנצא רק באופן פרקטיקוני, אחד זה גוסטב מאלר, שעשה את זה בערך באותו זמן, שעשה את זה כמה עשרות שנים אחרי יהודי אחר שעשה את זה, וזה היינריך היינה, שניהם נשארו יהודים בכל נשמתם, על היינה הדברים ידועים, הוא כתב אותם, אמר אותם, הכל זה היה חלק מהקריירה, והיינה אותו הדבר, וסליחה, ומלר אותו הדבר, ובכל זאת, אז אליהם אני רוצה להוציא אותם, המומרים האחרים בעיניי הם אויבים שלי, הוא ואח דניאל, ורבי אבנר מבורגוס, ורבי שלמה הלוי, שזה קצה ימי הביניים בספרד, שהיו רבנים חשובים ביותר ביותר, והלורקי, והם היו בוגדים, שנאו את היהודים ופעלו נגד העם היהודי. אז אני... לעומת זאת, אני מכיר אדם, אני אומר רק... בוא נראה איזה שאלה, מספרת לי... אני חושב את שמו, M.E. ש... הוא נולד לאם יהודיה. איזו שאלה, ענת. הוא מגיע את עצמו ענת. כנוצרי אוונגליסט, תומך ישראל בצורה מדהימה ביופיה, וציוני מאוד, אבל לא יהודי. אז הוא כן יהודי או לא יהודי? אלא אמא שלו יהודיה. אז הוא כן יהודי או לא יהודי? הוא מגיע את עצמו אבל... כנוצרי אוונגליסט, פרוטסטנטי. אוקיי, אז אני אומר, שוב אנחנו נחזים לשאלה, האם ההגדרה העצמית היא הגדרה סובייקטיבית של האדם שמגדיר את עצמו, או האם ההגדרה היא הגדרה אובייקטיבית שהסביבה, העם, החוק בארץ, חוק השבות. חוק לא מעניין בעניין הזה בכלל, החוק הוא חוק חילוני והחוק לא מגדיר שום דבר באשר לעם היהודי, מה לחוק חילוני? זכותו של יהודי לעלות לארץ נובעת מהחוק. אוקיי. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר בעיקר ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.